שלום, אתם על ארמדילו גיים, כי זה השם היחיד שפנוי ביוטיוב. שלום לכולם, היום במדריך של ליצור שער לגיהנום. בוא תסביר בינתיים מה זה ואני אתקדם. אוקיי. קודם כל עכשיו אנחנו משחקים במיינקראפט, ואנחנו הולכים בעצם לעשות שער לגיהנום. כן? מה זה שער לגיהנום? זה אומר שבעצם תוכל לעשות משהו. אוקיי, ליצור שער שבעצם שתיכנס בו יוביל אותך לגיהנום. בדיוק. אוקיי, אז נעשה את זה? כן, נעשה את זה. אז איך מתחילים בעצם? עושים משטח קטן של חול. שימו לב, זה המשטח שלנו, אל תשימו לאבן הזאת, שנייה. זה המשטח שעשינו, המשטח של האבן. אוקיי? זה המשטח. מה עושים בעצם? דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה להרוס 4. שימו לב, 1, 2, 3, 4 חול. 4 חול. 4 חול או כל תחום או כל דבר שהיה שם, זה לא משנה את כן, החומר. לא משנה. עכשיו, שימו לב, מה אנחנו צריכים למלות פה? אז ככה, קוראים לזה, זה האבן הזאתי בעצם, הסגולה. או ביסטון, משהו כזה. או ביסטון, משהו כזה, כן. זה השם שלה. את הלבן... אוקיי, איך יוצרים את האבן הזאתי? יוצרים אותה הרי יש לבה במשחק. יש לבה כשחופרים למטה, והנה יש פה דלי. הנה, דלי עושים כמובן. דלי עושים מ3 איירון, כששמים אותם אחד כאן ואחד כאן שולחן עבודה. בשולחן עבודה. 3, ממש ככה. אתם הולכים למקום שמצאתם שיש בו לבה, ועם הלבה הזאת... אתם לוקחים לבה ושמים אותה במים. בוא כמו נדגים. שנראה לכם בדיוק. הנה, יש לנו פה דלי מלא בלבה, שימו לב. זה דלי ריק, דלי עם לבה. ניקח דלי עם לבה. עברה פה עז עכשיו. ניקח דלי עם לבה, ונשים אותה בדיוק כאן, בתוך המים. ומה ייווצר לנו? בדיוק כזה אחד. ראיתם? שפכנו את הלבה בקליק ימני, ונוצר לנו כזה. עכשיו, כדי להזיז אותה צריך לשבור אותה. איך שוברים אותה? אוקיי, עכשיו... זה החלק היותר מסובך. הוא לא מסובך. שוברים אותה עם... כמובן שתוכלו לשבור אותה עם זה לדוגמה, אבל זה לא ייתן לכם כלום. אוקיי. אתם צריכים לשבור את זה במיוחד עם יהלום. שימו לב איזה יופי. יהלום זה כמובן... זה הדבר הכי חזק במשחק. זה דבר שמאוד קשה להשיג, אבל מאוד קשה כשמשיגים להשיג. אותו... כמו שמשיגים רדסטון וכל השאר, צריך לחפש אותו. זה אבן עם נקודות כחולות. בדיוק ככה בצבע הזה. אז איך עושים אותו? רק עם זה. אם תעשו את זה עם משהו אחר, זה לא ייתן לכם את הקובייה. אוקיי? אז בוא נהרוס אותו, לוקח לו קצת זמן. זה רק הדגמה, כי כבר יש לנו, צריכים 12 אבנים כאלה להרוס, אוקיי? ושיהיה לכם בתים. לא 12, 14. 14, סליחה, 14. צריך 14 אבנים כאלה להרוס. וחוץ מזה, האבן הזאת היא... הנה, לקחתי, קיבלתי את האבן, ראיתם? עכשיו יש לי 15, כי כבר עשינו... יש לי 14, יופי. 14? בול, אוקיי, סבבה. מעולה. טוב. עכשיו אנחנו ניקח את זה, ומה נעשה עם זה? אנחנו צריכים לעשות כזה דבר. 1, 2, 3, 4. מה עכשיו? עוד 4 חדש. 1, 2, טעות שלי, אני צריך כבר להתחיל מלמעלה. איך אני אעשה את זה? בוא נשים כאן. כן. 1, 2, 3. רק שנייה. שים. 3. 3? צריך עוד אחד כאילו ל4. צריך 4 אם אני לא טועה, כן. כן, שים 4. נו, שים את הרביעי. צריך 4, כן. 4 בכל טור, שימו לב, 4. ואז להשלים פה באמצע עוד 2. סוג של שער כזה, כן? בדיוק שער. שער. אוקיי? אנחנו רוצים רק להתוודות. 4 למטה. זה גם הפעם הראשונה שאנחנו עושים את זה. זה גם הפעם הראשונה שאנחנו עושים את זה. בדיוק, אנחנו לא בדיוק יודעים מה יהיה בפנים, חוץ מרק תמונות אנחנו שלנו. נקווה שנצליח. נקווה שנצליח. שימו לב, כמו שהראינו, 4 בלמטה, מתחת לחול פה, 4 על כל טור, ו2 שסוגרים אותם. לשער. עכשיו מה עושים? עכשיו אתם לוקחים מצית. מצית אתם עושים על ידי איירון, ומה זה היה? אוקיי, רק שנייה, בוא נראה להם. זה, את הדלי עושים 1, 2, ועוד פה 1. ועוד 1 פה, 3. יש לך עוד כזה? אוקיי. עכשיו. את המצית עושים מאיירון. מאיירון? רק שנייה. את האיירון עושים, נראה לי, אני לא כל כך בטוח, אני חושב שאת האיירון צריך לשים פה. כן. כאן? רגע, רק שנייה, אנחנו... והדוד צריך לשים... הנה, כן, הנה. בדיוק. איירון ופליט אחד. פלינט. איירון אינגוט ופלינט יוצר לך מצית. אוקיי, לנו כבר יש מצית? לנו כבר יש מצית, אז אנחנו נחזיר את זה. המצית שלי נמצאת באחד הקופסאות. איירון זה נראה כמו גם אבן כזאת עם הקשקושים... הנה, היה שם תמונה של זה. של איירון עם קשקושים כתומים כאלה. הנה, פה למעלה. ככה נראה איירון שאתה חוצב אותו. ככה איירון, ואז אתה שורף אותו בתנור והוא הופך להיות כזה. עם חומר בערה עץ. זה הופך להיות כזה. עכשיו אנחנו לוקחים את ה... יש לי פה עוד איירון יפה.
מה רצינו? איפה המצית? הנה המצית, פה נמצאת, הנה, המצית שלי. לקחת המצית, ומה עושים איתה בעצם? אוקיי, טוב, עוד פעם, זה פעם ראשונה שלנו, ואנחנו מאוד מקווים שזה יצליח. כן. אוקיי, אז יהיה מכוונים, שימו לב לאן מכוונים את המצית לפה, לאמצע. לאמצע שביניהם. רגע, רק נכוון בדיוק. מקש ימיני, פה, ומקש ימיני. ואיזה יופי. גם אנחנו מתלהבים מזה. נוצר פה שער הגיהנום מטורף. כאילו גם אנחנו לא ראינו את זה. עכשיו אנחנו לא יודעים אם נוכל לחזור או לא, אז אנחנו לא יודעים אם נוכל לחזור או לא, אז בואו נשמור פה ליד הבית. אנחנו נשמור את הדברים שלנו פה וגם נכניס את כל הדברים שלנו לתוך הבית. אנחנו רק יצאנו שנייה וניכנס שוב. נשמור הכל ונכניס את כל הדברים איך קוראים לזה? לתיבה. כדי שאם... תוכלו לשים אותם גם בתוך הבית. בסדר, לא משנה. אם נצטרך לחזור, אז נמות בכוונה ואז נחזור לפה. אם לא נוכל לחזור דרך הזה. כי גם לנו זה פעם ראשונה. נשים את היעלום, כמובן זה חשוב מאוד. כמו שכבר הזכרנו. תעשו את זה גם אתם. היעלום הזה, כמה שהוא קשה להשיג אותו, אחרי שאתה משיג אותו, אתם רואים את הקו הירוק שמתחתיו, הוא כבר מלא זמן ככה. כן. זה... בואו נעשה דברים חשובים, ואני חושב שסיימתי. גם אתם רואים כמונו, אחרי שמצאתם לבה, אתם יכולים, לנו די נמאס לעשות נגלות, אז פשוט עשינו 4 דליים. עשינו 4 דליים, כן. טוב, יאללה, אז נקווה טוב. נגן לנו איזה משהו, לכניסה. הכניסה לגיהנום. אוי ואבוי. טוב, בוא ניגנס. 3, 2, 1. גו. דפק, זה מגניב. זה כל כך מגניב. יואו, מה הולך להיות שם? וואי, אני תכף לפחד. אני לא ראיתי את זה גם בחיים. אמא. יואו, ואם יש שם כזה, אבל אני בפיספול, להזכירכם, אין זומבים בפיספול. אז אני מקווה שגם שם לא יהיו רוחות. פיספול זה מצב שאתה... זה מצב שאין זומבים בלילה. וזה פחות קשה. איזה מפחיד, זה בונה לי את זה עכשיו. אני כבר מפחד. אוקיי, טוב, אז רק נדבר כמה מילים. זה די ערוץ חדש שלנו. ואנחנו כאן נשחק במשחקים, נדגים, מדריכים, כל מיני כאלה. כן. אז זה המדריך הראשון והסרטון הראשון שלנו. של ארמדילו גיים, כי לא היה לנו שם אחר פנוי. כל הכבוד לנו. זה אחד השמות. לא, ברצינות, חיפשנו מלא שמות. כן, זה דבר הכי ש... וואי. טוב. הנה, הגעתי לפה, הנה אני עובר דרך פה. וואו, זה הגיהנום. זה מגניב, זה כל כך מגניב. תסתכל איזה לבה. תסתכל את המקום הזה. תעביר שנייה, לא, אל תיפול. לא נופל. תעביר שנייה מסייפו, תראה אם אתה רואה רוחות. רק לשנייה. אוקיי, אני מעביר מפיספול, הנה אופשנס. נעביר לאיזי, לראות אם יש משהו. וואי, אני כבר מפחד. לראות אם יש רוחות, בוא נראה. הנה רוח. זה רוח. זה רוח. זה אדיר. אני כבר אשנה את זה כי אני כבר מפחד. נראה לי תהרוג אותי בשנייה. ועוד זה לפיספול, שימו לב איך היא תתמוטט עכשיו. טוב. זהו, נעלמה. זה הגיהנום בלי מפלצות, אם תעשו לא פיספול אז יהיה מלא מפלצות. כמה לבה יש פה, אני גם חדש, זה מטורף. טוב, אוקיי. טוב, אז זה היה המדריך הראשון שלנו, ומקווה שתמשיכו לראות אותנו, כי זה פשוט מטורף מה שהולך פה. אז תשמעו, תמשיכו לשחק. שחקו כאילו, זה בן משחק אדיר, אני רק ממליץ כאילו. טוב, יאללה, ביי. יאללה ביי. תחזרו.